טוב. כן, מה השדה שנתון במרחב? אוקיי, אז מה נתון? נתון שדה? תראו, נתון שדה שמה קורה לו? קודם תבינו מה נתנו לכם. נתנו פה שדה שמה קורה איתו? עם הזמן הוא הולך ונהיה חלושס. הוא הולך ונעלם. באתי עם מגנט, עברתי עם איזשהו משטח, הנה נגיד המשטח הזה, אני בא, יש שדה, פה התחלתי לספור את הזמן, יש שדה מאוד מאוד חזק והוא הולך ונעלם. לקחתי אותו איתי. אז הוא הולך והאפקט שלו דוח. זה מה שקורה. אבל מה עוד קורה? הוא תלוי ב-X. כלומר, ככל שאני רחוק יותר, נגיד אם זה הלוח, הנה ציר X, ככל שאני רחוק יותר מתקדם פה, כאילו היה פה שדה ולקחתי אותו איתי, לאט לאט. אז היה בהתחלה כאן שדה מאוד, כאן, סליחה, עם פה הציר X שלי. שדה מאוד חזק, נחלש, ועוד גם עם הזמן אני לוקח את המגנט איתי. זה מה שקורה פה. אז יש פה, בוא ננסה איכשהו לצייר את זה. אז שיש X גדול, השדה מאוד עדין. אתם רואים? שיש X קטן, השדה ענק. בסדר? אז זה מה שקורה. מה? כאן יש זמן, כאן יש X וכאן יש Y. אין פה זמן, אבל דמיינו שאת כל ה-X'ים, ככל שעובר הזמן, הם הולכים וקטנים. זה הרעיון. בסדר? ככה אני רואה את זה בראש שלי. יש? עכשיו יש פה איזושהי מסגרת. מסגרת. אוקיי? שהיא באורך? שני. שני על שני. והיא ממוקמת בשני A? שני. בסדר? מעולה. עכשיו, מה שואלים? מה הכוח? סבבה. כן? מה הכוח השקול? אז שואלים מה הכוח F שפועל על המסגרת. ועכשיו רואים? כן? סבבה. טוב. אז מה, יש פה שדה מגנטי, יש פה כוח. מה אני יודע שהולך להיות פה איזה כוח קשור לשדה מגנטי? כוח? לא? כוח לורנץ. אז אני רושם תמיד את כוח לורנץ. גם אם זה בנוסחאון, אני רושם את זה על הדף. אוקיי? שאני לא צריך לרוץ לנוסחאון. אז F שווה I אינטגרל DL. הייתה שאלה? לא הייתה שאלה. בסדר. חבר'ה, תהיו בשקט כי אני לא רוצה לצעוק. מה? לא יודע, הפריע לך. יש. מאיפה הגיע? זה בדיוק מה שבאתי לשאול. מה אנחנו צריכים? זוכרים את חוק קולון? חוק קולון היה חוק הזה בסבבה, Q כפול E, זה הכל. אבל כוח לורנץ הוא הרבה יותר מסובך. הוא דורש הרבה הרבה דברים. גם האי של T. מה? עוד משהו? DL לא של T. בסדר? הפעם לא. אוקיי? עכשיו, למה שייווצר פה זרם? למה שייווצר פה זרם? כי מה קורה? יש לנו פה מסגרת, הנה היא, היא, נכון? ומה, רגע, חבר'ה, שתהיו בשקט בבקשה. מה קורה פה? יש לנו שדה, שמה הולך? השדה קטן. כלומר, השטף, אינטגרל, פי בי, נכון? טי, די טי, קטן גם כן. כלומר, מה הזרם אומר? אני אציל אותך, אל תלך. הזרם נוצר זרם במטרה לעזור, נכון? דילגתי פה על כמה שלבים, אני רוצה לעשות את זה כמו מקודם מסודר. מה זה גורם? זה גורם למתח כעם, נכון? נכון? זה גורם למתח? שזה גורם להפרש פוטנציאלים בתוך המסגרת, אלקטרונים רוצים להתגלץ', אז יש לנו זרם. והזרם רוצה לעזור, אז אנחנו יודעים באיזה כיוון הזרם, נכון? אם ה-X'ים... ה-X'ים הולכים וקטנים, אני רואה שם מאחורה עם היד, יפה. ה-X'ים הולכים וקטנים, נכון? אז מה הזרם רוצה לעשות? להוסיף X'ים, נכון? הוא רוצה לעזור. אם זה היה הולך וגדל, הוא היה רוצה להוסיף נקודות, נכון? הוא היה רוצה לפגוע. בסדר. אז איך זה נראה? אז X'ים. אז לבפנים, אז זה כזה. יש I. בכל רגע נתון השטף זה אותו שטף, אבל כאילו
לא, השטף הולך וקטן. השטף הולך וקטן. אופס. תיקנתי פה, תיקנתי פה לבי. מה? השטף לא קבוע, השטף משתנה, השטח קבוע. השטף מורכב גם משטח, למה עשיתי פה דיטי? אתה מסובל לאותה נקודה, אבל אתה כל הזמן כאילו, כן, ה-B הוא קטן. רגע, בוא נעצור. שטף ממה הוא מורכב? הוא מורכב באינטגרל על שטח, על B השדה. אם הבתוך של האינטגרל הזה הולך וקטן, אני סוכם כל פעם, בכל זמן, איבר קטן יותר, קטן יותר, קטן יותר, קטן יותר. השטף הולך וקטן. אם השטף שלי משתנה בזמן, ייווצר לי מתח קעם במעגל. מתח זה אומר הפרש אנרגיה, זאת אומרת שאלקטרונים קיבלו אנרגיה, הם יכולים ליפול לאנרגיה נמוכה יותר, כלומר ייווצר פה זרם. אני חייב להמשיך, כאילו חלק פה זה, אני אחרי זה אשב איתך, בסדר? אני חייב להמשיך אבל. אחרת לא נסיים. אז יש פה זרם. איך אני יודע את כיוון הזרם? אני יודע שהשטף קטן, אז הזרם רוצה לעזור לו. איך הזרם יכול לעזור לו? ליצור שדה שמחזק. בסדר? זה הרעיון. עכשיו מה נשאר לנו? נשאר לנו למצוא מה הזרם הזה, נכון? אתם צריכים את זה לנוסחה. אז מה אני יודע שזרם? זרם שווה למה? חוק הבירה, נכון? אפסילון חלקי R. אפסילון הזה, הרגע אמרנו למה הוא שווה, נכון? מינוס D ל-DT של פי B. אז צריך למצוא את הפי B הזה, ועכשיו את תראי שהפי B הזה גם משתנה בזמן. אז בואו נראה למה שווה פי B. פי B שווה לאינטגרל על B. מה זה אינטגרל הזה? אינטגרל על היצור הזה. B0 X E מינוס בטא T. ו-DA. נכון? מה אני עושה? אני רץ פה. על DA'ים, נכון? ואני כל פעם כופל אותם ב-B. אתם רואים? חילקתי את זה ל-DA'ים. לאיזה DA'ים אני אחלק את זה? איך? DX, DY. אם שמתי פה כבר שאני רץ על שתי משתנים, אז אני מוסיף גם את האינטגרל. לפי Y, שום דבר פה לא משתנה. נכון? ישר יכול לעשות שאני התחלתי פה, נכון? איפה התחלתי? ב-A, נכון? וכאן אני מסיים ב-3A. נכון? אז סך הכל כמה יש לי? שתי. נכון? שתי. שתי כפול, B0 יצא החוצה. אין פה שום דבר שקשור לזמן, גם האקספוננט יוצא החוצה. מינוס בטא T, אינטגרל 1 חלקי X, DX, שזה כאן מ-A עד 3A. אז אני עושה לזה לן, זה יוצא לן 3, נכון? כן. לן 3. האם בתשובות יש לן 3? יפה. אז אנחנו בכיוון. מוחק פה. טוב. אז עכשיו מה אני צריך לעשות לדבר הזה? הנה, אני הקפתי אותו. לגזור לפי הזמן, נכון. אז זה לא בזמן. בטא זה לא בזמן. B0 זה לא בזמן. לן 3 זה לא בזמן. יש פה מינוס, צודק, ואז יש את האקספוננט. אקספוננט המקדם יוצא החוצה, אז הבטא הופך לפלוס, ואקספוננט מינוס בטא, T. מצאנו אותו, נכון? וחלקי R, וכאן לא רשמנו חלקי R. נכון? כי זה רק זה. נכון? R, בדיוק. בסדר? אז מצאנו את I. עכשיו מה נשאר לנו? לספר על DL משהו, נכון? האם יש פה DLים מיותרים? האם יש פה כאלה שמתאפסים בגלל הקרוס? זה ממש חייב לבדוק. אז מה אני רואה? אני רואה פה שהשדה הוא לכאן, נכון? השדה לכאן ואני הולך עם הזרם. הולך עם הזרם, או, יש פה כוח לכאן, נכון? אני הולך עם הזה, או, יש כוח לכאן, פה יש כוח לכאן, פה יש כוח לכאן. נכון? אף אחד לא מתאפס בגלל הקרוס. הקרוס לא מאפס אף אחד. אבל מה אני רואה? אני רואה מה השדה, השדה כאן, נכון? הוא קטן יותר, נכון? מהשדה כאן. אז אני יודע שהכוח הזה הולך להיות חזק יותר. אבל שימו לב, השדה כאן והשדה כאן הם אותו דבר. בכל נקודה כזאת ייווצר כוח שפה יהיה את המקביל שלו. אתם רואים את זה? אז כל מה שקורה פה וכל מה שקורה פה,
הולך להתאפס בסופרפוזיציה, נכון? אז אני יכול אסטרטגית להגיד את הלמעלה והלמטה, אני מעיף. אבל אני יודע שכאן הולך להיות לי כוח, וכאן הולך להיות לי כוח יותר חזק. מה? סליחה, יותר חלש. יותר חלש, סליחה. יותר חלש, וכאן יהיה לי כוח יותר חזק. למה כאן יותר חזק? כי כאן השדה יותר חזק, 1 חלקי X. בסדר? אני מסביר מאיפה. כאן הולך להיות שדה יותר חזק על הלולה הזאת. אז בואו נרשום את זה כאן. מחק. הנה. אז אני יודע שהלולה, בואו נעשה את זה בצורה מלאה. אני יודע שהלולה שלי, איך היא נראית? הלולה שלי היא נראית ככה, נכון? I שמצאנו, זה זה. לולאה של BDL. העפתי את הקרוס, למה? כי כולם ניצבים, סליחה, כולם בזה, שום דבר לא מתאפס בקרוס, הם לא ניצבים. בסדר? מעולה. סגור. אז עכשיו את הלולאה אני יכול לפצל, נכון? אני יכול לפצל אותה ללולאה הזאת, נקרא לה left, בסדר? אז זה, מאיפה זה מתחיל? מ-A עד 2A. זה B, איזה B זה? B0 חלקי... שלוש-A, סליחה. שלוש-A. ו-B0 זה ה-B רק ב-XA, נכון? אתם רואים? נכון? כן. אקספוננט מינוס BT, נכון? DL. סליחה, ו-DL שלי מי זה? זה DY, אני עולה בגובה. נכון? מה לא? ועוד. ועוד, יפה. סבבה, ועוד. אתה יודעים מה, בוא, במקום, אתה צודק, אבל אני יכול להגיד, כמו שעשיתי בתרגול, שכל הדבר הזה שווה לארבעה כוחות. אז הכוח הזה זה F, זה F left, השמאלי. בסדר? ויש לי F right, הימני. נכון? סבבה. עכשיו, מה יהיה לי בימני? סתם, בוא נעשה זה. אינטגרל B, DL, שווה אינטגרל A, 3A, B0 חלקי... 3A. אז מה אני מבין? DY. מה אני מבין? שהוא הולך להיות, הגבולות זה מהכי קטן להכי גדול. הגבולות, כן, הכיוון הוא בתוך הזה. מה יש לי כאן? אני רואה שזה שליש מאותו כוח. אז אני יכול למצוא אחד, ואני יודע את הכיוונים. נכון? זה שווה שליש מ-F left. זה אותו אחד. אני מוציא את השליש הזה החוצה. בסדר? מבחינת גודל. רק גודל. בסדר? זה מה שעשיתי פה. אז עכשיו נשאר לי רק למצוא את החבוב הזה. אז מי זה החבוב הזה? נכון, פשוט לכפול בשתי A. אז זה נופל, נכון? ונשארתי עם 2. B0, אקספוננט מינוס בטא, T. נכון? זה הכל. וכפול I. כפול I וכפול I. וכפול I. שכחנו את זה. זה. אז עכשיו, מה הכוח הכללי שהמסגרת מרגישה? F total, למה הוא שווה? הוא שווה, לא שליש, שים לב. זה שני שליש. בדיוק, כי הוא מושך, אבל הוא מושך שליש. אז נשארנו עם שני שליש, FL. שהרגע מצאנו אותו. זה לכפול בזה. בסדר? יש? מעולה. חבר'ה, תנו שבת של כסח מלא בחינות. אוקיי, בסדר? מלא בהצלחה. אני מקווה שהשיעור תרגול הזה עזר לכם. יאללה, כפיים לכם. בסדר.